ניגון נגוד לרבי אל פארישר. יא מא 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 Yeah.
כנראה שאחד הדברים שמאפיינים את הניגונים של רבי אלעזר זה העליות. הוא עולה מאוד למעלה. כי הניגון הבא זה גם הארציקרניגן. שמעתם על הארציקרניגן? יש ניגון שנקרא ניגון לבבי, הארציקרניגן של רבי אלעזר פריצ'ר. הוא גם, קיצר, שמע, הוא לא מפסיק לעלות. בוא נעשה, נתחיל אותו ממש ממש, אפשר... אני אגיד לך, גם הסדר בנגינה זה קשה לשמור על הסלום, כששרים ביחד אז תמיד עולים, קיצר, קשה לשמור על ה... יא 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 Ah, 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 ah
הניגונים של רבי הלל. טוב, זה שני ניגונים היו מוכרים יחסית. בוא נעשה ניגון פחות מוכר של רבי הלל, בשמק מאוד. אמם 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 דיידן דיידן Die, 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 die.
עוד ניגון אחד, לא, כשלא... אתה ניגון של עבר מלססון כן עשה? הנה אתה פה, זה בכלל טוב, בכלל צריך לעשות את זה. זה גם ניגון של רבי ליל, אז... מוכנים לזה או שכבר זהו? בטוח מוכנים, שלא יישאר פה לבד. לא, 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 לא. תדעי נדעי נדעי